הזה של שנים רבות הוא מתחיל ביום שבו אבי חיבק אותי והיה שם אור והרגשתי טוב שכלום לא פשוט וכלום לא מושלם כמו בריאת העולם וכשאימי קרא לי לשוב כי היה לה חשוב לא שמעתי אותה ושוב עזר תחנה בזמן מסע כזה של שנים רבות ובצומק לוד עוד מתפללי תן כוחות לעבור עוד יום מול כל שוננו הגדולים אז לא פלא שבפיקה פעם מלא שופכים את הלב צוחקים עם בדרן פתחנו לך מוסך בקרני קניון בילון ולא באת לכאן